אבל אני חושב שההסתדרות זה מאפיה. כמו באמריקה יש מאפיות, אתה בא והפועל, עושים לך טובה, גונבים את הכסף. לוקחים מהאנשים... הדעה שלך... לא, לוקחים ממני מס קופת חולים. מה זה גונבים? למה גונבים? אתם לוקחים... זה ארגון וולונטרי. איזה וולונטרי? אתם לוקחים 200 ש"ח לחודש על וולונטרי. מה את מבלגלת כמוך? איזה וולונטרי? אתם לוקחים... ה-26% האלה. בשביל מה אני צריך לך להחזיק את הוועד הפועל? אל תהיה חבר בהסתדרות. אני לא רוצה, אבל יש לי ברירה. אל תהיה, אף אחד לא קובע עליך להיות חבר בהסתדרות. אני שואל, אני אומר לך, זה מרגיז אותי. יש 1.5 מיליון חברים. תראי. 1.5 מיליון חברים בהסתדרות. אני, יש לי קרובי משפחה שעובדים בוועד הפועל. ואני רואה איזה מאפיה. ההסתדרות הזאת עשתה הרבה מאוד למען הקמת המדינה, והייתה המדינה בדרך. אתה לזלזל. הייתי רוצה לראות את מדינת ישראל בלי ההסתדרות ושירותים שהיא נותנת. הייתה הרבה יותר מוצלחת. באמריקה יש הסתדרות? בטח. באמריקה יש הסתדרות? לכן יש 40 מיליון, 40 מיליון אנשים לא מבוטחים ואין מי שיחסה להם הוצאות בריאות. ופה, מה אתה מקבל? ופה? אני לא מקבל שירותים? מה אתה מקבל פה? מה אתה מקבל? אם אתה במכבי אתה מקבל. ולמה? כי מכבי קונה מההסתדרות מיטה. כן. נכון. זה הראש. וכמה היא משלמת? סליחה. למה? כמה היא משלמת? כמה שהיא רוצה, אתם לוקחים את זה.